מה קורה חברים? עמוד סגור, שתיים פליי, קדימה. פליי? 12, זה... איפה זה? באי? באי... כן, רגע, רגע. קלוסה לוק, חכה שנייה. איך משחקים? שכחתי בכלל. זה לפה. צריך להיכנס למקדש. לא, צריך איכשהו לחפש פה משהו בשביל להיכנס למקדש. זה מה זה המקום הזה. יהיה פה קאטלות. אם יש פה את כל המעברים האלה, זאת אומרת שפה בלגן. בדוק, 100%. על בדוק. אם יש פה את כל הדברים האלה, יהיה פה איזה... קרבות במינימום. במינימום יהיה פה קרב, במינימום. איך הגעת עד לשם? מפה כאילו יש כניסה אחת איך שהוא להגיע? איפה הוא? איבדתי אותו. כן, זה סגור, הוא אמר. Main entrance is blocked by debris. זה סגור. I guess Avery's builders clearly didn't take hundreds of years of erosion into account. Clearly. צריך לטפס למעלה, לא? I need to find another way around. הנה מפה. קלה קלות. פה ו... אופה, לא, יש פנס? סם, בוא. סם. יאללה סם, יאללה סם, יאללה סם, יאללה סם, יאללה סם. פוש, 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 פוש. תחזיק, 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 תחזיק. The glamorous life of a treasure hunter. כן, בג'ונגל פה. מה אתה ממליץ לי פה? בעיקרון כמעט ואין במה לשחק. בעיקרון כמעט ואין במה לשחק, זה עצוב. זה עצוב שהם לא מוצאים משחקים נורמליים. באמת עצוב, עצוב, עצוב. הם מוצאים כל מיני משחקים שטויות, כל מיני חרטות, כל מיני כלום. אין במה לשחק בכלל. החודשים האלה בכלל אין במה לשחק. יבש. זה מה זה המדרגות האלה. שכחתם מה הם רוצים לעשות. כן, יש סולם, חכה שנייה. מה זה פה כל הקפיצות האלה אני רואה? סם, בוא. יש פה איזה זהב משהו אולי? צריך לעלות לפה זה בטוח. סם, בוא תעזור לי, אתה מסתכל וזה כאילו... זה, לא יודע, פעם ראשונה הוא מסתובב. קדימה. Well, there's a path, but I don't see another way up yet. So, hold on. זה היה לשבור את הגשר, זה היה לשבור את הגשר. סם! היי, סם, סם, יאללה. סם, סם. סם, סם, תהיה בריא. סם, סם. אמרתי לך לא לאכול יותר מדי המבורגרים. אמרתי לך לא לאכול יותר מדי. סם! Anything? Sam, hey, you still there? איפה הוא? God damn it. חמור הלך לאנשו. Let's see here. I ruined my marriage. Drove my best friend away. Got two psychos in their army. יש פה גם איזה משהו, הולכת לשם. לעזור הזה, אולי זה בשביל לקחת איזה חפץ או משהו? On the bright side, there's no one around to tell me I'm an idiot. ا
מה שטוב פה טוב... You're already up here? כן. How are you? Finding a way to get you up here. All right. Just jump across in. עד שאתה תעשה משהו בשביל לתפוס לי את היד לפחות. אופה, טוב מאוד, יופי, לפחות משהו עשית. Everything all right? Yeah, everything's fine. Let's keep going. Okay. זה למה, מה הוא ניסה לעשות עם זה? מה הוא ניסה לעשות עם הדבר הזה? להפיל את זה למטה כאילו? או שצריך את הקופסה הזאת נראה לי לכאן. מה זה? חבל בשביל לרדת למטה. לא? לא זוכר בכלל מה קורה פה. Nice view. איפה? You didn't hear me? When? Back there. I called out to you. I didn't hear you. איך לא שמעת? אתה משחק אותה. I was worried you got distracted. I'm distracted now. What's that supposed to mean? Nothing. Shall we? Yeah, let's. לשם צריך להגיע. אל אחד. סם. אופה. זהר, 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 אופ, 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 אופ. טוב מאוד. נראה לי הוא דיבר איתו עם ההוא שם או משהו, משתף פעולה איתם, אני חושב, בבחורה הזאת, אם אני לא טועם. אז בלה הזה. מה? למעלה לא, לפה לא. לא הבנתי למה עלית לכאן. לא הבנתי למה עולה לפה. סאם! לא טוב, זה דד אנד. לחזור בחזרה למה? הנה, מפה אפשר לטפס. טוב מאוד. There's a path down here. Great. Right behind you. טוב מאוד, עוד עוד עוד, מזל אני נתפס. להכניס את הנשק אולי, לא? איך מכניסים את הנשק? תבוא, תבוא, תבוא. רגע, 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 רגע. צריך ללכת לפה נראה לי. בי משחת אפס. מה זה כל הסרטוט האלה? יש פה איזה... נו? איזה, איך קוראים לו? ייצור? חי בג'ונגל? מי שרפת את כל הדברים האלה פה, את האבנים? איפשהו פה בטוח חייב להיות קאטלות, כי עוד פעם זה מקום ענק. תראה כמה שטח פנוי יש לך פה. פה בטוח יש איזה משהו במתנה, או, הנה. כובע של הטיבטים. אתם רוצים לעלות למעלה לראות מה יש בפנים, יאללה בוא. זהו, אין פה כלום. יש פה עוד עלייה. תעשה לי סולם גנבים. זה מפה. אז איך תק. הופה. Back at the orphanage. Did you ever think we'd be doing crazy shit like this? No, I can't say I did.
like we're heading down. Careful. ללכת למטה. השאלה, הם רוצים להיכנס לתוך הדבר הזה. וזה מה זה הקפיצה הזאת? צריך להתגלץ' ולהתאפס על הדבר הזה או מה? That is the second biggest cistern I've ever seen. Wait, where was the biggest? I'll tell you later. Come on, let's get down there. זה הפיראטים. זה ארבעת הפיראטים. לרדת למטה, ופה צריך לעשות איזה קומבינה, משהו להתאפס שם במשהו מעל אותו. יאללה, בוא נראה. בזירות, בזירות, בזירות. בזירות, בזירות, בזירות. לאן עכשיו? על זה? איזה קפיצות הוא עושה בלתי אפשרי, אחי. וואי! איזה קפיצות בלתי אפשרי. מה אתה צוחק, איך חמור? איפה אתה? תראה מה הוא עושה. איזה גובה הוא קפץ שיהיה ברור, צריך לשבור את הרגליים ואת הידיים ביחד. טוב, זה כבר קומבינות עם הדלתות. סיים, בוא תעמוד על זה רגע. בימא שלך, סיים. בוא תעמוד על זה רגע שנייה. אל תדאג, לא יהיה כלום זה. מה זה, למה זה הולך בעצירות? מה שזה נדמה לי. המשחק הולך בעצירות או מה? יש פה כל מיני בגים בהקלטות, אני אומר לך 100%. פה הכל נראה בסדר, אבל לא יודע, לפעמים יש פה בגים בהקלטות או מה? לא יודע. כי לפני שנייה ראיתי עצירות רצח, טק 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 טק. לא יודע. One way or another, we're getting in there. Let's just lift it together, all right? Okay. God, this is heavy. Just think about all that treasure. לא רואים כלום, הכל חושך. Shit. Whoa. Whoa. It looks like we got ourselves another trial. It sure looks like it. עכשיו זה נראה... בסדר, לפעמים יש עצירות במשחק או מה? לא יודע. בהקלטה, כאילו עצירות בהקלטה או מה? הסמק עם הטכנולוגיה הזה, אנחנו לא מסדר כלום. תמיד יש דפקות, הנה. עכשיו נראה הכל בסדר, לא יודע מה. ו? הנה, עכשיו יש עצירות. לא יודע כסף. מה הוא רוצה לעשות?
symbols on the spheres don't match the ones in the light. אה, צריך זה. נו, זה בדיוק אותו דבר, מה אתה משחק אותה? זה זה, מה הוא רוצה? לא הבנתי כלום, אני שם לו בדיוק את הסימן והוא אומר שזה לא נכון? איך יכול להיות דבר כזה? זה הרי בדיוק הסימן. זה בדיוק הסימן, מה הוא רוצה? אין פה משהו אחר. יש פה עוד קומבינציות, רגע. איזה מסובך אחי. בוא נשים את זה, השין הזה, זה בטוח צריך להיות פה 100%, פשוט אולי צריך לסובב את זה לצד השני. זה מסובב את זה. נו, זה האות, מה רוצה? זה האות, אחי, מה רוצה? אולי צריך לפתוח את זה משהו? זה האות, מה הוא רוצה? אני לא מבין. אני לא מבין מה הוא רוצה. זה האות, האור שמראה כביכול, אז מה הבעיה? אני לא מבין. זה לא זה, נו. לא יודע, נראה לי נדפק פה משהו. אני אומר לך, נראה לי נדפק פה משהו, כי זה האות. זה האות אחי. זה האות שמראה
האור מראה, האות ששמתי בעיגול זה האות שהשמש מראה. יש עצירות בהקלטה, אני אומר 100%, נראה לי צריך לעשות פה איזה משהו עם זה, לא יכול להיות דבר כזה. או שנדפק הדבר הזה, או לא יודע מה, צריך לנתק, להדליק מחדש, צריך לשנות פה את ההגדרות, שלא יודע מה. עדכון אולי צריך לעשות או מה? כי זה בטוח נתקע, יש דפקות כאלה בעצבה הקלטה. משהו פה מוזר. משהו פה נדפק. נו, מה הוא רוצה לעשות? אני לא מבין. זה העיגול, זה העיגול, דודה שלך, זה העיגול. אולי פה צריך לשנות גם משהו? גם את זה צריך לשנות, לירח נראה לי. חצי אור, הנה, ככה. לא, עוד אחד. מאיפה ידעתי שצריך לשנות את זה? לא ככה. איך זה שם? חצי חצי. חצי לבן, חצי שחור. הלאה. עכשיו זה יהיה בול. מכל הפיראטים. So who was this Al Basra? He was a monk, so רגע. He was taken to be executed. פס. And he got free during a battle and blew the guns away. זה? Grateful Avery brought him along? Exactly. How about other guy? Heard he started as a nobody. גם זה מי... קודם כל צריך לשנות את זה נראה לי. Spinning both symbols at once. זה ככה. זהו. Got it. Here we go again. We got. Let's see. Joseph Farrell, William Mays, Tariq bin Malik and Christopher Condon. 8 out of 12. ופה עכשיו. Look, symbols on the ring are constantly rotating. Jeez. סך, תקנה יותר ויותר קשה. Bin Malik guy. Looks Moorish. Yeah, that he is. What's he doing so far from the Barbary Coast? Same as us. זה מסתובב לשם. זה נגיד סבבה, וזה... זה גם מסתובב. Okay. Gotta track how far off when they're in the light. שתי מסתובבים, כסוכתי. עוד אחד. לא טוב. זה בול, וזה בכלל באופסייד. זה יופי. צריך עכשיו את זה לנחש. היה לי ככה. יותר מדי, צריך עוד אחד להוריד. ככה. לא. ככה נראה לי. לא.
עוד אחד, נראה לי, אחד יותר מדי עשיתי. או שאחד יותר מדי או ש... בול. And the last of our crew. Richard Watt, Edward England, and Thomas Two. Sam, look, so that's where we're going. No, wait, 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 wait a minute. That's only 11 pirates. We're missing our star pirate. Mm-hmm. It's kind of weird. בוא, מה אתה משחק אותה? Let's see. Okay, where to now? Shit. There's your missing Avery statue. You know, I'm starting to get the feeling that our friend was a bit of a narcissist. You think? Yeah. Let's go see what he's got in store for us. That's a long way down. שמעת ממליץ? זוז. So, Nathan, and be honest with me, how does this stack up, you know, compared to your other adventures? Ask me again when we finish. בדיוק, מה אתה שואל עכשיו שאלות? חכה שנסיים ונראה איך. טוב, לא טוב. Don't snap, don't snap, don't snap! Didn't snap. לא רואים כלום. Sweet. Boat's down there. After you, Captain. הנה, עכשיו יבואו, מה לאן? לפסל עכשיו. לפסל של הפיראט. איפה אתה הולך? עכשיו בטוח יתחיל איפשהו קאטלות, מה? זה לא הגיוני שהם מסתובבים ככה באי והכל בסדר. חייב להיות פה איזה משהו דפוק. איפה הוא איתי? אוקיי. Island with monstrous Avery statue is to the right. So excited, damn my it. My hands are literally shaking. Yeah, I know the feeling. It's either that or I just... You know, I need another cigarette. Maybe a little bit of bog. Left Pesel? From a smaller or minor? Left Pesel? לא נראה לי שזה משנה לאן אתה הולך, אתה בסופו של דבר תגיע אליו, כי הוא בצד השני נראה לי. והאי בעיגול כזה, זה לא משנה, אתה פשוט צריך להקיף את האי. אם אתה תלך שמאל לימין, אז זה אותו חרטון. או שלא. איפה הפסל הזה? מה נסגר? הוא כזה קטן שלא רואים אותו, מה? הנה הוא. סתם עשיתי סיבוב, הייתי בדרך הנכונה. לא חשוב. There he is. He's talking about larger than life. Yeah, he's big. לא כל כך גדול, בוא נגיד ככה. זה לא איזה פסל ענק. עכשיו אין עצירות, אני לא מבין מה יש להקלטה של המשחק הזה. עכשיו נסתכל, עכשיו נסתכל. והנה התחילה גם סופה, בדיוק מתי שאנחנו מצאנו את הפסל, ככה הכל חשוד. מאוד חשוד פה הדבר הזה. צריך לטפס לו על הזה? מה זה? זה צייר אותו?
כל הקטע, עכשיו, אם הפיראטים באים, איך הם כל פעם טפסים על הדבר הזה, או שהיה פה איזה מדרגות מסוימות בשביל לעלות עליו, או לא יודע מה. עכשיו מישהו רוצה להסתכל, בדרך כלל פה מדרגות או משהו, שאתה עולה בדיוק לפה. על מה אתה מסתכל נראה? לאי, יו, אי חדש. So, big skull-shaped island, what? Big island. עכשיו יבואו אנשים. No skull. It's gotta be it. Libertalia. That's optimistic considering everything. You know, it is just us here. You're allowed to feel just a little bit of excitement over this. Well, I'll get excited when we get Alcazar's noose off your neck. Come on. Okay. I said okay. No. Your okays are never just okay. It usually means the opposite of okay. הנה באים. הנה באים. כל הבלבולי המוח שלכם. סתכל כמה באו. או, הנה התחיל הבלגן. בבקשה. זה ברור הרי שהם יבואו. Rafe, who the hell else? Shit. זהו בקיצור עד לפה. את זה נראה במשך. אני אעשה אולי לחבות את החרט הזה שמקליט או לא יודע מה. איזה רעש. קדימה, קדימה, נת, קדימה. פרק 13. אפיזוד 13. נתראה. ויאללה ביי.